ובמקום השישי, הטעות אפילו יותר קשוחה. מכיוון שהטועה נוזף במישהו לא צריך לנזוף. במקום השישי, השר קארי מתבלבל. לנוכח חשיבותו, חברת הכנסת הרכבי, אני מבין שהתשובה של השר לא מעניינת אותך, אבל לפחות אל תעשו רעש כדי שתקשיבו. גם אני הלכתי לבדוק גימטריה, שלמה קרעי, כבוד השר. אז שלמה קרעי זה 755 בגימטריה, וזה קשה עורף. רגע, בוא נסביר. בבקשה. בבקשה. חברת הכנסת הרכבי, צרפת. היא... עם השיער השחור. שאלה שאילתה את שר התקשורת. כן. שתיהם יש עתיד. שתיהם יש עתיד, רגע, אנחנו נעשה פה הסבר. כן, כן. עולה השר להסביר או לענות לשאילתה של הרכבי צרפתי. פה. הרכבי צרפתי פחות או יותר יושבת ככה. מקשיבה. חברת הכנסת דבי ביטון מברברת. משוחחת עם חברים שלה. איך היום היא בבית ספר? מפטפטת. והיא אוהבת לפטפט. וזהו. עכשיו, סליחה, זה הצעת חוק. עכשיו, חברת הכנסת ביטון מפטפטת. השר קארי לא מבדיל. והוא צועק עליה, חברת הכנסת הרכבי, זאת חברת הכנסת ביטון. ואז הוא מנסה לצאת מזה יפה? לא, כי יפה. אותי אליי. כן. מה זה דיברת? איך שופטייה? הרכבי צרפתי. אני לא רואה בזה איזה. דבי ביטון. אוקיי. המכונה. צבי ביטון. צבי ביטון. זה ש... אתה יודע מה זה אומר? מה? ששלמה קרעי לא צפה בתוכנית שלנו. נכון. כי אז הוא ידע שהוא צריך להבדיל ביניהן. והכל עובר עליך, ולכן אנחנו נאשים אותך, השר קרעי, שאתה לא מבין. אבל לא, זה ממש הגיוני, זה ממש בסדר, לא לזהות. אתה לא מכיר את כל 120 חברי הכנסת, יש גם הרבה נורווגים. לא בטוח שהוא מכיר את כל החברי הכנסת אצלו. אבל אל תנזוף במי שאתה לא בטוח. אתה חושב שאני בא אליך וצועק עליך, אני אומר לך, עקיבא, תקשיב לי. זה אתה. בכל זאת. טוב.